אולי ואולי לא. אולי איפה ההפך נכון. אתה לא יכול להוכיח לא לכאן ולא לכאן, כי תמיד יש לך את ההפך. לא, שנייה. אולי האני שלך, אולי האני שלך, אולי האני שלך, אולי הוא המהות של עצמו. לא, אבל נגיד צורה מסוימת. כן. היא הבטאה את עצמה? לא, היא לא הבטאה את עצמה, היא פשוט תמיד קיימת. עכשיו אני רואה שהיא נוצרת. איך אתה רואה שהיא נוצרת? אז אם תמיד הכל קיים, גם אין בחירה. כי תמיד קיים, לא שם. לא, לא, האני שלך קיים, תמיד. והוא מחליט מה ייווצר. יש אני שקיים. תמיד, שזה אתה במקרה. לא יש אני, זה אני תמיד קיים. אני תמיד קיים. יפה, ואתה, יש הרבה צורות משתנות, ואתה מחליט מה ישתנה. יותר כל מיני צורות. יפה. באופן חופשי. אמת. זה אומר שהוא בוחר הכל, למעשה. הכל. אמר שאין לו בחירה. הוא אמר שהוא חושב שאין לו בחירה בכלל. אבל זה אומר שאין לו בחירה. זה אומר גם אם הוא בוחר הכל, הכל, אז אין בחירה. אבל זה לא אומר שהייתי... אם אני מהווה משהו, זה לא אומר שהייתי כבר חסר. מצד אחר יוצא לי שם בחירה. מצד אחר. לא, אתה גם הבאת את החיסרון. אתה גם יצרת את האופציה שיהיה חיסרון. אז אין חיסרון. אנחנו עכשיו דנים, האם יש או אין בחירה חופשית. אם אני יצרתי את... אני מנסה לומר שיש. אם יצרתי את החיסרון, אז אין חיסרון בעצם. אז אין בחירה עוד חיסרון. אם אני יוצר את החיסרון... מה זה בחירה? תגדיר בחירה. מה זה בחירה? היכולת לשנות דברים... בלי מחויבות. בלי מחויבות. יפה. אז אני טוען שיכול להיות מצב שאתה תמיד קיים, ששום דבר לא מהווה אותך, ואתה יוצר הכל בלי שום מחויבות קודמת. לא, אבל אני אומר, עכשיו מצד אחר יוצא לי שאין בחירה מצד אחר. מצד זה שאם הוא צריך לעבוד משהו, זאת אומרת, היה חיסרון. לא נכון. אם אני אגיש את החיסרון, הוא יצר... לא נכון. מי החליט שבשביל לעבוד משהו צריך חיסרון? אתה החלטת. אתה מניח הנחה, ואתה אומר, טוב, בוא נניח שבשביל לעבוד משהו צריך חיסרון. אם צריך חיסרון, זה אומר שכבר החיסרון, כבר החיסרון, אז זה המחויב שהוא יהווה מצד החיסרון, נכון? כן. אבל מי החליט שבשביל לעבוד משהו צריך חיסרון? אתה החלטת עכשיו. אולי אפשר לעבוד משהו בלי חיסרון, ואז אם יכול להיות שאפשר לעבוד משהו בלי חיסרון, אז יכול להיות שאתה מהווה את הכל בלי חיסרון. עוד פעם, מה אתה מנסה להוכיח? אתה אומר, בוא אני הוכיח שאין לי בחירה. כי אם יצרתי משהו, עשיתי אותו מתוך חיסרון. אם עשיתי מתוך חיסרון, זה אומר שהיה לי מחויב. אם היה לי מחויב, אז לא היה לי בחירה. כן. אבל איך אתה יכול להוכיח שאם הבאת משהו, היה חיסרון? אולי הבחירה הראשונית שלך היא ללא חיסרון. אז המילה, יכול להיות שיש לך בחירה חופשית מלאה על הכל, ואת הבחירה הראשונה אתה מצא בלי חיסרון. האם אתה יכול להוכיח שלא יכולה להיות בחירה ללא חיסרון? שלא יכול להיות פעולה ללא חיסרון? אתה יכול להוכיח את זה? הוכחה מוחלטת אי אפשר, נכון? שבחירה... האם אתה יכול להוכיח שלא יכולה להתבצע שום פעולה ללא חיסרון ראשון? אתה יכול להגיד שאתה מבצע פעולות מתוך חיסרון. האם זו הוכחה שלא יכולה להיות פעולה ללא חיסרון? גם זה לא מדויק. יותר מדויק, כי לומר, אני מרגיש שכשאני פועל זה מתוך חיסרון. יכול להיות שכל מה שאתה עושה זה בלי חיסרון, ואתה רק מרגיש שזה מתוך חיסרון. לא, אבל בהיגיון. היגיון של מי? שלך. ומי אמר שההיגיון הזה נכון? אף אחד. מי החליט שהוא נכון ההיגיון הזה? אתה. כן, אבל... משמע, זה לא הוכחה. אז איך אתה יכול להוכיח באופן מוחלט שאין לך בחירה? אתה מתכוון לומר, אם נאמין להיגיון שלי, אז אפשר להוכיח שאין בחירה. כן. כן, אבל מי אמר שההיגיון שלך צודק? אז אנחנו מחפשים הוכחה. אז... אבל זה אומר ש... כאילו אין... תראה, כי מה אתה בעצם אומר? מה אתה בעצם אומר? מה אתה בעצם אומר? כל הוכחה אני יכול להגיד שזה מצד האדם. אבל מה אתה בעצם אומר? אתה אומר כזה דבר. בוא נניח שההגדרה של בחירה זה פעולה שמתבצעת מתוך חיסרון, אז זה מילא לשלול את המשמעות של בחירה, כי אם ההגדרה של בחירה זה פעולה מתוך חיסרון, זה מילא לא יכולה להיות בחירה. אבל זה סתם מטופש, כי אתה מראש מגדיר שבחירה זה פעולה שאתה עושה אותה מתוך חיסרון.
מה אתה אומר? אתה אומר, מה זה בחירה? היכולת לבחור פעולה. אבל פעולה עושים מתוך חיסרון. בחיסרון זה מחויב, אז לא יכולה להיות בחירה. אבל אז במילה אין משמעות לשאלה הזאת, בכלל ואין כתחילה. אבל מי החליט שפעולה עושים מתוך חיסרון? תמיד תראה, אם אתה תניח שפעולה עושים מתוך חיסרון, אז במילה ולא יכולה להיות פעולה ללא חיסרון. וחיסרון זה מחייב, אז לא יכולה להיות בחירה חופשית. כי כל בחירה היא פועלת מתוך משהו אחר שחייב אותו. אבל זה אתה כבר מניח הנחות. אבל למה אתה מניח שלא יכולה להיות פעולה ללא חיסרון? אולי יכולה להיות פעולה ללא חיסרון. אתה יכול לומר שהפעולות שאתה מכיר הן מתוך חיסרון, אבל מי החליט שלא יכולה להיות פעולה ללא חיסרון? אתה החלטת את זה. אתה אמרתי, כאילו כי אז אתה לא באמת שואל. אתה כמו ראש מניח שפעולה זה מתוך חיסרון, ואז אתה אומר, טוב, הבחירה זה בעצם לבחור פעולות, ופעולות זה מתוך חיסרון, אז במילה אין מה לבחור. איך אפשר לזדהות עם הפעולה עם החיסרון? אה? אם אין לה פעולה חיסרון, והיא קוראת, אז אפשר לזדהות איתה. אבל מי אמר שצריך לזדהות איתה? אם לא מזדהים איתה, אז היא לא חיים. אתה החלטת את זה עכשיו? לא. יפה. אולי, כי תראו, גם להזדהות עם משהו זה עוד פעם מחייב, כי אם הוא מזדהה עם הפעולה של עצמו, אז הוא מחויב לה, ואם הוא מחויב לה, אז הוא לא בחר אותה. אולי לא, אולי אפשר, אולי אפשר שהיא תהיה קיימת בלי שהיא תהיה מחויבת. אבל אני לא מרגיש אותה. תראה, כמו... כרגע, מי, זה מחויב. כמו שהרובוט לא מרגיש את הפעולות שהוא עושה. הרובוט, נגיד הוא עושה פעולה. אתה פגשת הרובוט לאחרונה, שאלת אותו? לא, אבל לא ראית הרובוט שאם נגיד אתה נגיד לוקח טרקטור, נגיד, אתה גורם לו להרים משהו מאוד כבד, הוא חורק? למה הוא חורק? הוא רובוט, למה הוא חורק? הוא אומר לך כואב לי, נכון אני רובוט, אבל אני מרגיש את הכאב, זה מעמיס מידה על המערכת. אז איך אתה כבר חלטת שרובוטים לא מרגישים כלום? מה, לא שמעת שהוא צעק, נהנח מכאבים, עד שהוא נשבר? אה? אנחנו מדברים בעצם על הפעולה הראשונה, על הבחירה הראשונה. נכון. יפה. אבל איך אתה יכול, האם אתה יכול להוכיח שלא יכולה להיות פעולה ללא חיסרון? אתה רק יכול להגדיר שלא יכולה להיות פעולה ללא חיסרון, אז מילה, לא תהיה בחירה. אבל אין איזשהו משמעות, זה שתגדיר. מספיק שאת הדבר הראשון אתה בחרת, אז בחרת הכל. אם את הדבר הראשון בחרת, אז אתה בוחר הכל, נכון? כן. אני אומר שזה נכון. אולי לא, אם בחרתי את הראשון, אז את הראשון בחרתי. מי אומר שבחרתי גם את השאר? פחות ביחס לראשון זה יכול להיות. עכשיו, רגע, שנייה. בשביל שיהיה בחירה, קודם כל, גם צריך להיות, להגיד, כשמדברים על בחירה בין בני אדם, בחירה של בני אדם, כמה ישויות, אז הרי צריך לומר שיש ישות אחת, כי אם יש כמה ישויות, כל ישות יצרה לחברתה. אז מוכרח לומר שיש ישות אחת. למה? רק מוצאות שיש ישות אחת. נו. רק ישות אחת יכולה להיות בלתי תלויה. לא נכון. כי אם יש ישות נוספות. אולי יש ישות אחת שמהווה את הכל ואתה הישות הזאת. בסדר. אבל רק אני קיים. לא. רק. אתה קיים ואתה מהווה את הכל מחוץ עליך. בסדר. אבל מהצד שאתה אומר גם לא יכולה להיות פעולה. כי אם יש רק ישות אחת, אז אתה אומר, בוא נגדיר שפעולה זה שינוי. אם בשינוי לא יכולה להיות בחירה, אז במילה אין בחירה. נכון. אבל מי החליט שהגדרה הזאת נכונה? אולי יכול להיות... הגיונית, הגיון אומר שאם לא הייתה בחירה, גם לא הייתה משמעות לאין לי בחירה. עובדה שאנחנו עדיין מדברים על זה, נכון? כן. אנחנו עדיין מדברים, יש בחירה, אין בחירה. זאת אומרת, עדיין כאילו מבין מה זה בחירה. עובדה שאנחנו מדברים על זה עכשיו, שאם באמת לא היה שום הגיון לומר שיש בחירה, אז גם לא היה שום משמעות לומר שאין בחירה. נכון, אבל... בסדר. למה? לא יכול להיות שיש ישות אחת שבוחרת להוות את הכל מתוכה? לא יכול להיות. אבל ככה אני צריך להגיד רק שיש ישות אחת אבל. רק יש ישות אחת. אבל איך התחילה הטענה שלך? איך התחילה הטענה שלך? כן. הוא לא בוחר כי משהו אחר מפעיל אותו. נכון. אז מי החליט לו מה לעשות? הוא בחר לזה. נכון? נכון. ומי בחר לזה? הוא. אחד בחר לאחד. תורת, היא תכון להיות שיש אחד ראש. זאת אומרת שאתה עצמך חושב שאם מישהו מפעיל משהו, אז המפעיל הוא הבוחר. נכון. אז יכול להיות שאתה, יש אחד ראשון, שהוא מפעיל את כולם, וזה אתה. אתה עצמך, כשהתחלת, עשית להופך שם בחירה, אתה עצמך אמרת, נכון. שמישהו שמפעיל משהו, הוא בוחר, נכון. עבור השני. נכון. אז אולי אתה הראשון, ואתה בוחר עבור כולם. אבל בחירה, עכשיו סגרת. לא? אבל בחירה זה בכלל שיש התלבטות. אם אין התלבטות, אז אין בחירה. ואז? כל עוד שיש התלבטות, זה אומר שיש בחירה.
שסומר זה של, כאילו, תחושה של בחירה. אז מה אתה בא לומר בזה? כל עוד שאני אומר, האם לעשות, אם אני שואל את עצמי שאלות, אז כל עוד שאני שואל את עצמי שאלות, אז יש תחושה של בחירה. השאלה, האם באמת יש לך בחירה או אין לך בחירה? מה האמת? שכל עוד שאני מתלבט, אז... תייצג אתה עכשיו את האין בחירה, את האין בחירה ועוד הבחירה. בוא נשאל שאלה יותר מעניינת. מי יודע מה המהות של השאלה אם יש בחירה או אין בחירה? השאלה אם יש בחירה או בחירה, יש לה מהות. השאלה האם יש לאדם בחירה חופשית היא לבוש של שאלה אחרת. יש שאלה אחרת, שהשאלה האם יש לאדם בחירה חופשית, האם יש בחירה חופשית, יש שאלה אחרת, אם בכלל זה צורה של שאלה אחרת, בכלל יש שאלה אחרת שצריך לשאול. מי ברא את העולם, כאילו, איך אתה התחלה, איך אתה... האם יש או אין בחירה חופשית? האם יש הבדל בין יש למה לא, למה לא, למה לא? בסוף אנחנו נגיע לשם. אתה יודע שבסוף נגיע לשם, הרי. כן, עכשיו נגיע לשם זה ברור, אבל מה בדרך? אתה רוצה עוד משהו? כן, איך הגענו לשם, אבל איך, מהשאלה, האם יש להם בחירה חופשית, הגענו להאם יש הבדל בין יש להם. אבל לא, אבל יש פה מסלול מסוים. לא, מסלול אתה רוצה. במה תלוי בחירה? מה תלוי בחירה? מה זה בחירה בכלל? ביותר מאחד. לבחור בין משהו למשהו. מה זה בחירה? בוא נגדיר בחירה. מה זה בחירה? לפני טוב ורע. לפני טוב ורע. לא. בין דבר טוב ודבר, לא? לא, בוא נניח שבחירה בין טוב ורע זה בחירה בין שתי אפשרויות. מה זה בחירה? מה זה בחירה? מה זה בחירה? מה הפירוש בחירה? להעדיף משהו על משהו, לא? זה נפרדות. סליחה רגע, סליחה, סרה. אם עכשיו נגיד אומרים לך, את מקבלת עונש. ומכריחים אותך לקבל את העונש, ואת עדיין מעדיפה משהו אחר, זאת אומרת שיש לך בחירה. את עדיין מעדיפה משהו על משהו, ועדיין את לא בוחרת את המשהו הרע שקרה לך. צריך להגיד, אני מעדיפה לא לעשן, ועדיין אני לא יכולה לא לעשן. מעדיפה לא למות, ועדיין הולכת למות. אז מה, העדפה ובחירה זה לא אותו דבר. אבל שאלה של שליטה? אתה יכול להיות בשני הדברים, אתה בוחר? מה זה בוחר? אם אתה נגיד רוצה להיות פה, ואתה פה, זאת אומרת שאתה בוחר להיות פה? לא בהכרח, יכול להיות שהכריח אותך להיות פה. במקרה אתה גם רוצה להיות פה. נגיד בינם נכה, שלא יכול ללכת מפה. הוא רוצה להיות פה, זה טוב לו פה, זאת אומרת שהוא בוחר להיות פה? לא, זה שקורה את מה שאתה רוצה, זה עדיין אמור שאתה בוחר את זה. זה שקורה את מה שאתה רוצה, הרי מה בן אדם אומר? הוא אומר, בחרתי או לא בחרתי, הרבה פעמים לפעמים אם הוא רוצה, אם הוא רוצה אמר בחרתי, אם הוא לא רוצה אמר לא בחרתי. מי החליט? אולי זה קשור לזה שהוא מקבל או לא מקבל? רגע, שנייה, רק נחדד, יכול להיות שזה קורה את מה שאתה רוצה, אבל זה עדיין לא בבחירה שלך. זה עניין של חוויה. אתה מקבל או לא מקבל את המציאות כפי שהיא, אם אתה בוחר... אבל אתה יכול לקבל את המציאות איך שהיא, ועדיין לא בחרת אותה. אתה יכול להגיד, אני מרגיש כאילו בחרתי אותה. אני כל כך מרוצה, כאילו הייתי בוחר את זה. אבל אם אתה בחרת את זה, האם באמת אתה בחרת את זה, או שפשוט זה קרה ואתה היית מרוצה מזה? מבינה את ההבדל? כן. אבל זה לרצות או לא לרצות, זה יכול להיות בחירה. לא. למה? יכול להיות שאתה רוצה משהו, אתה לא רוצה אותו, ועדיין לא בחרת אותו. כן, אבל... יכול להיות שגם... לא, אתה רוצה את זה שיש לך 5 אצבעות? כן. אתה בחרת שיש לך 5 אצבעות? לא. אולי כן. לרצות או לא לרצות, אבל... לא, בסדר, אבל עצם זה שאתה רוצה את זה, זה לא הוכחה שבחרת את זה. אולי אתה חווה את השכל שיש בדבר עצמו, כי אתה חווה את החוויה עצמה, לא ב... בחשיבה, אתה לא חושב כאילו אתה רוצה לעשות איזושהי פעולה, ואז אתה עושה... מה זה בחירה? מה פירוש בחירה? להגיד, אני בחרתי את זה. מה זאת אומרת, אני בחרתי את זה? יתרונות וחסרונות. אפשרויות, זה מכלול של אפשרויות שיש לך... לא הבנתי. מה זה בחירה? בחירה זה תחושה של בן אדם שהוא יכול לשנות המציאות. לא מה זה תחושה של בחירה. מה זה בחירה? תחושה של בחירה, אפשר להביא מלא סיפורים. לדוגמה, יש לך כמה מנות במסעדה ואתה בוחר את אחת מהן. לא, מה זה באמת בחירה? מה זה בחירה באמת? אתה אומר, אתה נותן תשובה לשאלה מה זה תחושה של בחירה? מה זה בחירה? הוא באמת בחר את זה? אולי היה משהו שהפעיל אותו, אולי היה פה, אולי היה שם. כל זה תחושות. מה? כל זה תחושות. יפה, אבל אם הוא באמת בחר את זה, אנחנו מנסים לדעת מה האמת. האם באמת יש בחירה או אין בחירה? האם באמת יש בחירה או בחירה? תסתכלו, קודם כל בחירה בעיקרון זה נגיד מה זה בחירה, להגיד אני בחרתי, ובעצם להגיד
אני גרמתי לדבר לקרות, פלוס, שימו לב, אני גרמתי לדבר לקרות כרצוני. עכשיו בוא נרחיב את זה. אם אתה גורם למשהו לקרות כרצונך, זה נקרא שאתה בחרת שהוא יקרה. עכשיו, עכשיו תתרגזו טוב טוב. אם אתה גורם למשהו לקרות, והמשהו הזה יכל לקרות גם בלעדיך, זה לא בחירה. לא, נגיד זה חצי בחירה כזאת. כי יכול להיות שאולי הוא קרה בגלל עוד משהו. עכשיו, אם אתה גורם למשהו לקרות, ומשהו גרם לכך שתגרום למשהו לקרות, זה גם לא בחירה. זאת אומרת, אם אתה סיבת הדבר, והייתה סיבה שגרמה לכך שתהיה סיבת הדבר, נגיד, דוגמה, אתה דוחף מישהו, מישהו דחף אותך שתדחוף אותו, אז אמנם אתה בחרת, אתה יכול להגיד, אני גרמתי לזה לקרות, אבל לא אני גרמתי לעצמי לגרום לזה לקרות. זאת אומרת, כדי שאתה תבחר, אתה בעצם צריך לומר שיש סיבה ראשונה, שאתה הסיבה הראשונה, ואתה הסיבה היחידה, ולמלא אתה היית עושה את זה, זה לא היה קורה, ואתה רצית שזה יקרה, ואתה ביכולתך בחרת שזה יקרה. זאת אומרת, לבחירה, פירושה, שאתה המסובב היחיד של הדבר, של הסיבה. אוקיי? רגע, חכי. עכשיו, להגיד, עכשיו תראו, אם אתה, לכאורה, אם תגדיר שאתה לא הסיבה הראשונה, לכאורה הגדרת שאין לך בחירה. כי, או שיש לך בחירה חלקית. מה זה בחירה חלקית? בכל מקרה, אלא מה, שאתה לא יכול להוכיח שאתה לא הסיבה הראשונה. מי אמר, אולי אתה הסיבה הראשונה. אתה אומר, אבל אני לא מרגיש שאני הסיבה הראשונה, אבל שאתה לא מרגיש, זה לא אומר שאתה לא הסיבה הראשונה, אולי אתה הסיבה הראשונה, למרות שאתה לא מרגיש את הסיבה הראשונה. אולי אתה אלוהים בכבודו ובעצמו, אתה בורא את הכל כל הזמן, אתה בורא את זה שאתה לא תדע שאתה בורא את זה. יכול להיות. יכול להיות שאת אלוהים, את השתגעת, את במקרה חושבת שאת לא אלוהים. ואת צריכה לקרוא את הספר להיות אלוהים כדי לגלות מה האמת. למה שאני רוצה להשתגע בתור אלוהים? כן? למה שאני רוצה לשגע את עצמי בתור אלוהים? אם אני אתן לך תשובה למה שתרצי, אז את כבר לא אלוהים. כי אלוהים אין סיבה ללמה. כי אלוהים אין לו איזו מחויבות למשהו. אלוהים עושה כי הוא רוצה. זו בחירה חופשית מלאה. אם אני אגיד לך, את איזה היגיון יכול להיות שאלוהים ירצה להשתגע, אז הוא כבר לא אלוהים. כי מישהו פועל לפי היגיון, הוא כבר לא אלוהים. כי היגיון מחייב אותו לפעול בצורה מסוימת. לכן לומר שאלוהים פועל לפי היגיון זה מטופש. כי מה, אז ההיגיון הוא האלוהים. ומי החליט שזה ההיגיון? אז זה בלי היגיון. אז אוקיי, עכשיו בואו נתקדם. עכשיו תראו. המהות של השאלה, האם יש בחירה חופשית או אין בחירה חופשית, יש פה מהות של שאלה אחרת. השאלה האם יש בחירה חופשית או אין בחירה חופשית, זה לבוש של שאלה אחרת. האם אני קיים בזכות עצמי, או שמשהו אחר מחיה אותי? זה בעצם השאלה הפנימית יותר של האם יש או אין בחירה חופשית. עכשיו שימו לב, גם שעכשיו אמרתי, זה המהות של השאלה. היה אפשר להאריך, נגיע למהות אחרת, היה אפשר להאריך ולראות איך הגענו מהשאלה האם יש לנו בחירה חופשית, לשאלה אם משהו מחיה אותי או לא. אפשר לפרק איך הגענו לשם, אבל בעיקרון, בוא נניח שתכף גם נסביר את ההיגיון, האם יש לנו בחירה חופשית, זה תלוי בהאם אני מחיה את עצמי, האם האני שלי קיים בזכות עצמי או לא. כי אם האני שלי קיים בזכות עצמו, אז כל מה שהוא עושה זה כרצונו. כי אם הוא מחיה את עצמו, אז כל מה שמתבטא ממנו זה גם מעצמו. אם הקיום שלך תלוי בעצמך, אז כל מה שיוצא מהקיום זה בכוחך. הוא סיבת הדבר. הוא סיבת הדבר יפה, אבל אם תאמר שהקיום של האני לא תלוי בו, אז אם הקיום שלך לא תלוי בך, איך יכול להיות שמשהו תלוי בך? אם אפילו הקיום שלך, אפילו זה שאתה קיים, הרי להגיד אני רוצה, זה בעצם להגיד אני קיים פלוס רוצה. להגיד אני חושב זה אני קיים פלוס חושב. אני עושה זה אני קיים פלוס. אם לך שהקיום בכלל הוא לא תלוי בך, אז אם הקיום לא תלוי בך, אז גם מה שהקיום עשה לא תלוי בך. הרי להגיד עשיתי, זה בעצם הקיום עשה. עכשיו אם הקיום הוא ביטוי של משהו אחר, אז גם אתה לא עשית. וזאת אומרת, בעצם השאלה האם יש בחירה חופשית או בחירה חופשית, בעצם היא שואל, האם אני קיים בזכות עצמי או לא? עכשיו, ופה בעצם, מה אתה? כל פעולה שאתה עושה, זה בעצם קדם לזה, כאילו, זה שאתה קיים, עכשיו זה שאני קיים זה כאילו מאפשר לזה שאני יכול לעשות את זה. כן,
כי מה עשה את הדבר? הקיום. כי אם הקיום לא עשה את זה, במילה אין כבר שום פעולה. אוקיי. ואז מה השאלה בעצם? שצריך לשאול קודם כל עם... עם זה שאני קיים. כאילו זה בזכות עצמי או... האם אני פשוט קיים? ואז במילה כל מה שאני עושה זה, אני עושה. בלי שום כוח חיצוני שדוחף אותי. למרות שזה לא בדיוק מדויק הדברים האלה, אבל זה כיוון מסוים. כי מה שאתה עושה, ומה שאתה זה שני דברים שונים. אז בכלל מה שייך לעשות משהו. זאת אומרת, נגיד אני עושה משהו, אבל מה שאתה עושה זה לא אתה. אז, מה, אז אם נגיד אתה קם בפני עצמך, אז גם מה שאתה עושה קם בפני עצמו. אבל בכל מקרה, בוא נתחיל מהשאלה בכלל, האם אני קיים בזכות עצמי או לא. האם אני בוחר להיות קיים או לא? בוא נלך לדבר הכי בסיסי, אם אני בוחר להיות קיים או לא, כי אם אני לא בוחר להיות קיים, אז מה שאתה נגיד, אני בוחר משהו, ואם אני בוחר להיות קיים, אז אולי אני בוחר משהו. אם, תסתכלו טוב טוב, אם אני בוחר להיות קיים, ואני מהווה, זה לא מדויק מה שמעתי, אם הקיום שלי לא תלוי בדבר אחר, לא אמרתי אם הקיום שלי תלוי בי, אם הקיום שלי לא תלוי בדבר אחר, אם הקיום שלי, אם אני אומר, הקיום שלי תלוי בי, אז תשאל, ומה גורם לכך שאני רוצה לקיים את עצמי? אם הקיום שלי לא תלוי בדבר אחר, ככל הדוגמה שאני תמיד קיים, נניח, ואני מהווה דברים אחרים, בעצם שייך לומר שאני בחרתי אותם. אם אתה מהווה משהו, אתה בחרת אותו, למרות שגם מה שאני אומר עכשיו זה לא מדויק, תכף תבינו שיש פה פרדוקס מסוים על הבחירה הזאת. הסתכלו. עכשיו בוא נשאל שאלה, האם האני של האדם קיים בזכות עצמו או לא? עכשיו, מה התשובה? האם אני זה ישות עצמאית או לא? עכשיו, יש פה פרדוקס מאוד רציני. פרדוקס מאוד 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 מאוד. ועוד הרבה פעמים מאוד רציני. למה? אני זה חלק מהמציאות, נכון? הגיוני, אני חלק מהמציאות. עכשיו, האם אני המציאות? גם. לא. האם אני המציאות או אני חלק מהמציאות? חלק. יפה. ופה יש בעיה רצינית. ופה יש בעיה רצינית. כי מהיבט מסוים, אתה לא המציאות. למה? איך אתה קורא את זה? אתה המציאות? יכול להיות. כשאתה אומר אני, אתה גם לא יכול להיות המציאות. כי... שנייה, אם יש אני, יש לא אני. אז אתה המציאות הכללית. מה זה המציאות? צריך כל הדברים. בוא נגדיר שהמציאות... אתה בוחר כאילו להפריך. אתה בוחר להסתכל על דברים בצורה אחרת. בוא נגדיר, מציאות זה סך כל הדברים. בוא נגדיר אלוהים זה סך כל הדברים. האם אתה אומר, אולי אני אלוהים, ואני בוחר לברום משהו אחר נגיד, ולא לדעת וזה. אבל האני הזה, שאתה אומר אני, אתה לא מתכוון אלוהים, אתה מתכוון לזה. יש פה בעיה, בוא בוסט, בוא בוא בוא. זה נקודת מבט פשוט, לא? יש פה בעיה יותר רצינית. מהיבט מסוים, זה, העת, הוא לא המציאות. האם זאת המציאות? האם זאת סך כל המציאות? לא, זה חלק המציאות, זה לא המציאות. נכון? עכשיו, תסתכלו. מהצד שזה לא המציאות, ממילא זה אומר שיש לזה ישות עצמאית שהיא נפרדת את המציאות. תראו, יש מציאות ויש עת. האם העת הוא המציאות? אם לא, משמע שיש משהו שהוא לא המציאות. אם יש משהו שהוא לא המציאות, שזה לא הגיוני כבר, אבל אם יש משהו שהוא לא המציאות, אז יכולה להיות בחירה חופשית. כאילו... בוא נסביר את המהות של הדבר. תראו, מצד אחד, שום צורה לא קיימת בלי מהותה. אין צורה ללא מהות. ומהצד שאין צורה ללא מהות, המילה זה אומר שלא יכולה להיות צורה. אם לא יכולה... אם אין צורה ללא מהות, אז את כל הצורות יש מהות אחת שמהווה אותם, אז מהצד הזה לצורות אין בחירה. מצד של מהות. אם נאמר שאין צורה ללא, אין צורה ללא מהות, אז זה אומר שאין בחירה. אם נאמר שאין צורה ללא מהות, אז כל האני שלך הוא בעצם צורה של מהות. והמהות ממלאת את הצורה. המהות של הדבר מחיה את הצורה. אז במילה, איך יכולה לצורה להיות בחירה אם יש משהו שמהווה אותה? הרי יש משהו שמהווה את ה... צורה, וזהו, ופה נגמר המשחק, כי אם משהו מהווה את האני שלך, אז גם לאני שלך אין בחירה. עכשיו, אלא מה הבעיה? הבעיה היא שהמהות מהיבט מסוים, אין צורה בלי מהות.
אבל בבית אחר, שזה הגיוני, איך יכולה להיות צורה בלי מהות, איך יכול להיות משהו בלי מהות, איך יכול להיות משהו שקיים שהמציאות לא תקיים אותו. אבל מצד שני, אם באמת המציאות הייתה מקיימת את הכל והמהות הייתה ממלאת את הכל, גם לא היו צורות. כי הצורות הן לא מהות. יש צורות ויש מהות, לזה קוראים צורה, לזה קוראים מציאות. בסדר? המציאות ממלאת את העת, אוקיי? אבל האם המציאות היא העת? לא. משמע שהיא גם לא באמת ממלאת את העת באופן מוחלט. כי אם המציאות הייתה ממלאת את הצורה של העת באופן מוחלט, אז לעת לא היה קיום. הייתה רק מהות. בדיוק, אם היה אין עוד מלבדו על העת, אם היה אין עוד מלבדו על המציאות, גם לא היה יכול להיות עת. זאת אומרת, עת זה שיש עת, והעת הוא למציאות, זו הוכחה שיש עוד מלבדו. שיש עוד מלבדו. משמע שיש דבר שהוא לא המהות הראשונה. משמע שכל דבר מחיה את עצמו. אז אם כל דבר מחיה את עצמו, אז יכול להיות שיש לך בחירה חופשית, כי יש לך קיום עצמי. רגע, שנייה. אתה יכול להסביר את זה עוד פעם? כן. עוד פעמיים וזהו. פעמיים. אתה כבר עשתה עכשיו שנה. רגע, ולאיפה זה מוביל? ולאיפה כל זה מוביל? לשאלה, מה ההבדל בין מהות לצורה? אם אתה נכנס עמוק לשאלה מה ההבדל בין מהות לצורה, אתה מגיע לזה שמבית מסוים המהות והצורה נפרדים, מבית אחר אין הבדל בין מהות לצורה. ולהגיד שאין הבדל בין מהות לצורה, זה להגיד שאין הבדל בין יש לאין, ולכן אין הבדל בין יש לאין בחירה. נסביר את זה עוד פעם. נסביר את זה עוד פעם. אם נאמר שיש הבדל בין יש לאין, אז אתה בפרדוקס. למה אתה בפרדוקס? כי מהצד שהמהות מחיה את הכל, אז לצורה אין בחירה. מהצד ש... כלומר, יש הבדל בין יש לאין, זה בעצם להגיד יש הבדל בין מהות לצורה. תסתכלו, אין זה המהות, יש הצורות. הצורות הן יש, המהות היא אין. להגיד יש הבדל בין יש לאין, זה להגיד יש הבדל בין מהות לצורה. יש הבדל בין המהות שהיא אין, והצורות שהן יש. עכשיו, אם יש הבדל בין יש לאין, אז יש לנו פה שתי הוכחות סותרות. מבית מסוים אפשר להוכיח שאין בחירה חופשית לשום צורה, כי מה שמהווה את ה... מה שמהווה כל צורה זה מהות. ומאחר שמשהו מהווה אותך, אז אין לך בחירה. אבל מבית אחר אפשר להוכיח לא נכון, יש לך בחירה. מה הוכחה שיש לך בחירה? כי הצורה היא לא המהות, והמהות לא ממלאת את הכל. כי אם המהות הייתה ממלאת את הכל, לא הייתה קיימת צורה. למה? אם המהות הייתה ממלאת את הכל, אתן לך דוגמה. נגיד, זה מה ממלא אותו? המהות של המציאות. אבל יש פה משהו שהוא לא, יש פה משהו שהוא לא המהות של המציאות? זאת המהות של המציאות? זה המהות של המציאות? לא. זה המהות של המציאות? זה מחיה, אתה יודע מה זה המהות של המציאות? מה שמחיה את המקום והזמן. האם העת הזה מחיה את המקום והזמן? כאילו מה, אם לא העת הזה לא יהיה מקום וזמן? כל המקום והזמן. מה זה מהות של המציאות? הדבר שמקיים את המקום והזמן. כאילו קח את כל המקום ואת כל הזמן, מה נמצא לפניהם? מה גורם למקום ולזמן להיות קיימים? עכשיו, מה ממלא את זה? מקום וזמן. אבל האם, ומה ממלא את המקום והזמן? המהות של המציאות. אבל האם זה עצמו המקום והזמן? לא. זאת אומרת שיש פה משהו שהוא לא המקום והזמן. זאת אומרת שיש משהו שהמהות לא נמצאת בו. כי אם המהות הייתה נמצאת בכל צורה, אז לא הייתה מקום לצורה, לא המקום לצורה. אם המהות הייתה ממלאת את כל הצורה, באופן אינסופי, אז לא, היה, לא הייתה צורה. זאת אומרת שיש כאילו מקום וזמן שאין בהם מהות. זאת אומרת כביכול שיש קיום עצמאי לצורה, אבל זה לא הגיוני, כי איך יכול להיות שיהיה קיום עצמאי לצורה, אבל צריך מהות. אז מצד אחד, אתה אומר, לא יכול להיות שתהיה צורה בכלל. בשביל צורה, אם יש לנו כמה צורות, יש להם מהות. וכל דבר, יש משהו שמהווה אותו, אז אם משהו מהווה אותו, אז איך הוא יכול להיות קיים, אבל הוא כן קיים. נסביר את זה עוד פעם, זה השאלה של החלל, זה נקרא שאלת החלל הפנוי, שיש לך פה שתי הוכחות סותרות. מצד אחד, שום דבר לא קיים בלי המהות שלו, המהות מהווה את הכל, אז מהצד הזה לצורות אין בחירה, משהו מהווה אותם. אבל למה אי אפשר להסתפק בזה? כי כל אלה שיגידו אין בחירה, כל מי שמנסה לומר אין בחירה, אם אתה נגיד תצטרך להוכיח שאין בחירה, אל תגיד לכל דבר יש סיבה. דרך יותר פנימי. כל דבר יש משהו שמהווה אותו, ואת הכל מהווה משהו אחד. אז אם את הכל מהווה משהו אחד, אז לשום צורה אין בחירה. לא רק שהוא לא בוחר מה לעשות, הוא גם לא בוחר את הקיום של עצמו. מה שאתה התחלת להוכיח, לסיבה, סיבה, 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 המהות של מה שניסית לומר, זה יש משהו שמהווה את הדבר. ומאחר שמשהו מהווה,
דוגמא, נגיד, אתה קיים, האם הקיום שלך הוא סך כל הדברים? לא. אם הוא לא סך כל הדברים, זה אומר שהוא חלק ממשהו. אם הוא חלק ממשהו, זה אומר שיש משהו שמהווה אותו. אם משהו מהווה אותו, אז הוא לא קיים בזכות עצמו. אם הוא לא קיים בזכות עצמו, אז אפילו הקיום שלו לא בזכות עצמו. אז מה שייך לומר שהרצון שלו בזכות עצמו, הרי מה זה רוצה? אני רוצה. אבל אם אני, זה לא בזכות עצמי, אז מה שייך לומר שאני רוצה, זה בזכות עצמי. אוקיי? לכן, ההוכחה שאין בחירה היא דרך זה שיש מהות אחת שמהווה את הכל וכולי. עכשיו, אבל מה פה הבעיה? למה גם מה שאני אמרתי לך זה לא נכון? ואז מה אני ניסיתי לומר לך? אין בעיה, אולי אתה המהות הראשונה. אבל זה לא נכון כל ה... זה לא נכון הכיוון הזה כל כך. למה? כי יש גם את ההפך. כי כשהוא אמר לי... יש מהות, יש מהות? המהות קיימת בלי צורות. כן, הרי זה ארון של מהות, שהיא קיימת ללא לא תלויה בקיומם של הצורות. מה זה מהות? הדבר שתמיד יהיה קיים, גם אם לא יהיה קיים שום דבר אחר. מה זה מהות? הדבר שתמיד יהיה קיים, גם אם לא יהיה קיים שום דבר אחר. אבל איך הוא ידע את עצמו ללא צורה? איך הוא ידע את עצמו ללא צורה, משהו שהיה... והוא לא ידע את עצמו, אוקיי, והוא לא ידע את עצמו. ולא ידע את עצמו, אבל עדיין קיים. הוא יכול להיות קיים בלי לדעת את עצמו. האם הוא חייב לדעת עצמו האם יכול להיות משהו שקם בלי לדעת את עצמו? יכול להיות. אז הוא עדיין יכול להיות קם. עכשיו תסתכלו פעם. כשאתה אמרת לי שאין בחירה, אתה ניסית להוכיח את זה דרך זה שמשהו מהווה. אתה הלבשת את זה בי יש משהו שגורם לזה לקרות. הפנימי של זה זה משהו מהווה את זה, ואם משהו מהווה את זה, אז אין לך ישות עצמית, ואם אין לך ישות עצמית, אז זה לא שלך לומר שאתה בחרת, כפילו, כי כל מה שקורה לך הוא בכלל ביטוי של משהו אחר. אוקיי? עכשיו. אבל, ואז מה אני ניסיתי לעשות עליך סוג של מניפולציה, ולהגיד לך לא, אולי אתה הישות הראשונה שמהווה את הכל, ובוא תבין מה הבעיה בחשיבה הזאת. כי מהיבט מסוים, יש משהו שמהווה את הכל. אם משהו מהווה את הכל, אז אין שום ישות, אין ישות עצמאית, אם אין ישות עצמאית, לא יכולה בחירה. אבל מצד שני, גם אפשר להוכיח שזה לא נכון שיש משהו שמהווה את הכל. כי אם המשהו הזה היה מהווה את הכל באופן מוחלט, ממילא לא היו צורות. ואם יש צורות, אז זה אומר שלכל צורה יש ישות בפני עצמה. כאילו זה אומר שמה מקיים את העת הזה? העת מקיים את עצמו. כי אם תאמר שמשהו אחר מקיים אותו, אני אגיד לך, אם משהו אחר מקיים אותו, אז למה יש פה עת ולא את המשהו האחר? אתה הבנת? תסביר. כאילו מה שאני מבין זה כמו במתמטיקה שיש לך אם ורק אם. כאילו שיש לך, נגיד, אם אתה מסתכל על הצורות, אז אתה אומר... משהו מהווה אותם. תוכל לתקל את זה כאילו שמשהו מהווה אותם. עכשיו, אם משהו אחד מהווה את הכל, את כל הצורות, אז זה כאילו הסיבה הראשונה, ולצורות אין בחירה. כאילו, המהות הזאת יש את הבחירה. כי היא סיבת כל הדברים. כן. אבל למה זה כשעצמו זה בעייתי? למה גם אם אתה סיבת כל הדברים עדיין אין לך בחירה? כי לכאורה, אם הוא יותר מתוחכם, אומר לי, גם אם אני הסיבה הראשונה, גם אז אין לי בחירה על מה שאני עושה. למה? תמשיך. כי אם ככה, אם הצורות... אז אני אסביר את זה. אם תשימו לב מה שאמרתי קודם, אם אתה סיבת כל הדברים, אם אתה סיבת כל הדברים, אז אתה כאילו הסיבה של הכל, אז אתה בוחר את הכל. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? נגיד אתה סיבת כל הדברים. האם הדברים, אתה שולט בהם באופן מוחלט? אני תגיד שכן. אבל האם לדבר... האם הדבר יכול להיות קיים בלי שאתה תקיים אותו? נגיד שאתה אלוהים, נגיד שעכשיו אתה אלוהים. אומר, הנה אלוהים, נעים מאוד אלוהים. ואתה אומר, אני שולט בהכל, אני עושה הכל. עכשיו אני אומר לאלוהים, תקשיב, אני זה אתה? אם הוא אומר לי כן, אז מה אתה רוצה? אומר לי, לא, אני רק בראתי אותך. אוקיי, אתה בראת אותי, צריך להכיר לך תודה, כל הסיפור הזה. עכשיו, אוקיי, האם אני... יכול להיות קיים. האם הקיום שלי תלוי בך? אתה אמר לאלוהים, האם הקיום שלי תלוי בך? לא, נגיד, יגיד כן. נגיד שהוא יגיד כן. עכשיו, תגיד לו... עכשיו, האם כל הקיום שלי תלוי בך? האם כל הקיום שלי תלוי בך? האם יש חלק בקיום שלי שהוא יכול להיות קיים בלי שאתה תהווה אותו, תקיים אותו? עכשיו, אם הוא יגיד לא, אז איך יכול להיות שאני קיים? זאת אומרת, אם הוא יגיד לא, אני ממלא אותך ב-100%. אז אם אתה מלא אותי ב-100%, אז איפה אני? אם אתה באמת ממלא אותי ב-100%, אם המציאות ממלאת אותך ב-100%, אז איפה אתה? אז איך אתה כן? אלא מה? שיש מקום שבו המציאות לא קיימת. אבל יש מקום שהוא חלק המציאות, אבל המציאות לא ממלאת אותו. זאת אומרת שיש כאילו מקום שהוא לא המציאות. זה
אומרת שיש כאילו כמו חלל פנוי, שבו יש, יש מציאות שנפרדת מהמהות. שהמהות לא נמצאת שם. נכון, זה אומר שבעצם מי מקיים אותי, אני מקיים את עצמי, או אני תמיד קיים. אתה נכון שאתה המהות ואתה תמיד קיים, אבל גם אני תמיד קיים. ואם אנחנו נעמיק בזה עוד יותר, זה בעצם אומר שכל ישות מקיימת את עצמה. זאת אומרת שהמהות לא מקיימת שום דבר, המהות מקיימת את עצמה. נגדיר אותה כמהות ושהיא תקיים את עצמה, אבל כל אחת מהצורות מקיימת את עצמה. אז בכל... רגע, לא, אני אחדד זאת טיפה. כי אם תיקחו כדור, יש בתוכו אוויר. אתה יכול להגיד, אוקיי, האוויר זה המהות, הכדור הוא הצורה. עכשיו, ואז אתה יכול להגיד, אוקיי, האני שלי מתחיל ונגמר איפה שאין אוויר. האני שלי מתחיל ונגמר איפה שאין אוויר. אתה יודע מי אני? אני זה לא סך כל הכדור, כי אם תגיד שאני זה סך כל הכדור, אז חלק ממני זה הכדור, חלק ממני זה האוויר שממלא אותי. אתה יכול להגיד לא, אני. אתה יכול להגיד ככה, אם נאמר שאני זה סך כל הכדור, אז לא יכולה להיות, אז אין לי בחירה חופשית מלאה. כי חלק ממני מקוים על ידי האוויר שבחוץ. אבל אם תגיד לא, אני מתחיל ונגמר בדיוק בכדור. נכון שיש גם אוויר, אבל זה לא אני. אבל הכדור הוא אני? הכדור הפלסטיק עצמו הוא האוויר? לא. אז מי מחיה את הפלסטיק עצמו? לא האוויר. אתה יכול להגיד שהבחירה שלך מתחילה ונגמרת בקיום שלך, שהוא לא תלוי. הדבר שאתה סיבתו, או שאתה מסובב שלו, או שאתה מהווה אותו, עליו יש לך בחירה חופשית. מה זה אומר? שיש לך בחירה חופשית רק על הקיום של עצמך. עכשיו, וכל דבר נוסף שאתה מהווה אותו. עכשיו, אם אתה נגיד מהווה את המחשבות של עצמך, אז אתה בוחר אותם. מה הבעיה פה? שלהגיד, אני מהווה את המחשבות שלי, זה בעיה. למה זה בעיה? כי אם אני מהווה את המחשבות שלי, האם אני המחשבות שלי? אם כן, אז איך יש הבדל בינך לבין המחשבה שלך? לא, אני רק מהווה אותה. אז יש לה גם קיום נפרד ממך. אם יש לה גם קיום נפרד ממך, אז אתה לא שולט בהם, אתה לא שולט בהם, אז אתה לא בוחר אותה. בין כך ובין כך, יש פה סוג של פרדוקס רציני. מה הפרדוקס? עכשיו, בצד שלי, רגע, בצד שלי, אתה אומר, אם אני לא מהווה את המחשבה שלי, אז מה, היא מחוצה לי? אם היא מחוצה לי, אז איך אני יודע שהיא קיימת? לא, אז היא בטוחי, אם היא בטוחי, אז אני מהווה אותה. זה כמו שאלוהים יגיד, כן, אבל אלוהים יגיד, אבל אני אוכיח לך שאני מהווה אותך. כי אני המציאות, אתה קם בטוחי. אם אתה קם בטוחי, הוכחה שאני ממלא אותך בין סוף. אני אגיד לו, לא, אבל יש לי הוכחה שאתה לא מלא אותי בין סוף, כי אם אתה מלא אותי בין סוף, אז איך אני קיים? אותו דבר על המחשבה. המחשבה היא בתוכך. אם היא מחוצה לך, היא לא מעניינת אותך. המחשבה היא בתוכך. אז מהצד שהיא בתוכך, אז אתה מהווה אותה. אם אתה מהווה אותה, אז אתה בחרת אותה, כי אתה מקיים אותה. עכשיו, מצד שני, אתה יכול להגיד, לא, אבל אם היא לא אני, אבל אם אני יכול לחשוב עליה, ואני יכול להבדיל בין המחשבות שלי, זאת אומרת שהם לא אני. אז אם הם לא אני, זאת אומרת שאני לא מהווה אותם ב-100%. אז אם אני לא מהווה אותם ב-100%, אז אני לא שולט בהם ב-100%, כי יש להם ישות קיימת נפרדת ממני, אז איך אני יכול לשלוט משהו שהוא לא אני? עכשיו, ואם בן אדם אומר, טוב, אז מה האמת בסוף? אז יש לי בחירה או אין לי בחירה? מה האמת בסוף? האם אני מקיים את עצמי? האם האני שלי קיים בזכות עצמו או לא? אז נכנסים לשאלה הפנימית יותר של, האם בכלל יש הבדל בין המהות לצורה? האם באמת יש הבדל בין מהות לצורה? הנה צורה, הנה מהות. האם יש הבדל מהות לצורה? אם אתה תחשוב על זה מספיק טוב, לא יודע אם יש הבדל בין מהות לצורה, ואז אין שאלה אם יש בחירה או אין בחירה. מהצד של השכל אפשר להוכיח שיש בחירה, כי אפשר להוכיח שאתה קם בפני עצמך, אפשר להוכיח שאתה מחיה את עצמך, ואפשר להוכיח שאתה מחיה את עצמך, ולכן יש לך בחירה. אבל מהצד של השכל גם אפשר להוכיח שאתה לא קם בפני עצמך, ומהצד שאתה לא קם בפני עצמך גם אין לך בחירה. אבל זה מהצד של השכל שמבדיל בין מהות לצורה. אם השכל מבדיל בין שניהם, אז אם השכל מבדיל במה שישנו למה שאיננו, אז הוא מבדיל לבין המהות שהיא אין לצורה שהיא יש, אז במילה אפשר להוכיח שהמהות ממלאת אותך, אז במילה אין לך בחירה, או להוכיח שהמהות לא ממלאת אותך, אז במילה יש לך בחירה. אבל, ואז בקיצור אין לזה סוף לה, יש בחירה או אין בחירה. והדבר הזה מתבטא בכל מיני טענות של אני הסיבה של עצמי, משהו גרם לזה לקרות, נגיד שמישהו אומר, לבן אדם אין בחירה כי משהו גרם לזה לקרות. נגיד, מה הוא בעצם מתכוון להגיד? משהו מהווה את זה. כאילו כל הטענות של יש ואין בחירה, המהות של הטענות של האין בחירה היא שהמהות מהווה אותך, המהות של הטענות של היש בחירה הזה, אתה מהווה את הדבר ולא הוא אותך. או אתה לא קיים בזכות משהו אחר, אבל שימו לב גם לטענה, אתה לא קיים בזכות משהו אחר, אבל אתה מקיים משהו אחר.
כדי שתהיה לך בחירה, אתה בעצם צריך שלא, שמשהו לא יקיים אותך, אבל שאתה יקיים משהו אחר. כי אם שום דבר לא מקיים אותך, וגם אתה לא מקיים שום דבר אחר, אז יש לך בחירה רק על הקיום שלך. כי להגיד יש לי בחירה על משהו שהוא לא אני, יש פה פרדוקס. כי אם אני מפעיל אותו, אז מה מפעיל אותי? אם שום דבר לא מפעיל אותי, אולי גם שום דבר לא מפעיל אותו. תראו דוגמה, נגיד אתם רואים את העת הזה. מי מזיז אותו? אני. עכשיו, האם אפשר להוכיח שאני מזיז את העת? יש הוכחה שאני מזיז את העת? אוקיי, נגיד תזיז את העת. מי מזיז אותו? אתה יכול להוכיח שאתה מזיז אותו? אתה יכול להוכיח? לא. למה, מה יכול להיות? הוא זז בזכות עצמו, מתי שאני מזיז את העת. לא, אולי שניכם זזים ביחד, אולי הוא החליט שהוא רוצה לזוז כשאתה אחד או שאתה רוצה להזיז אותו. איך אתה יכול להוכיח שאתה זז אותו? תראי, אני עוצר, לא, אולי הוא החליט לעצור ביחד איתי. אולי הפוך בכלל, ואולי הוא החליט שהוא רוצה שאני אזיז אותו, אז הוא זיז לי את היד. לא, אבל אני רציתי להזיז את היד, כן? זה שרצית זה אומר שאתה עשית את זה. זה לא הגיוני אחד. זה לא הגיוני. טוב, טוב, תוסיפי עוד שתי מילים. לא, שהעת... תוסיפי עוד שתי מילים על לא הגיוני. בעיניי כרגע. יפה, יפה. רגע, איך את יודעת שאת מזיזה את העת? אולי את מזיז את היד שלך? מה הוכחה? את אומרת, לא, אבל אני רציתי להזיז את היד. אוקיי, אולי העת גרם לכך שתרצי להזיז אותו. וזה שאת רוצה להזיז אותו, מי אמר שאת גרמת לזה לקרות? זה שאתה רוצה. ואת אומרת, אבל אני מרגיש שאני רוצה את זה. נכון, אתה רוצה, אבל מי אמר שאתה גרמת לזה לקרות? אבל לי יש שכל, העת אין שכל, אז אני הזזתי את העת. הפוך, העת אמר שהוא יש לו שכל, לך אין שכל, הוא הזיז אותך. הפוך. אוקיי, אני שאלתי אם יש לך הוכחה שאתה זזת אותו. אין לי הוכחה, נכון. אז את לא יודעת. אין הוכחה, לא יכולה להוכיח את זה. אז איך הגעת לזה שאין לו שכל ואת הפעלת אותו? לא, בסדר. אפילו שאתה מזיז את. אתה יכול, אתה יכול, אם אומרים לך תתאר את המצב, אני יכול לתאר שכרגע אני רואה שהעת זז, תוך כדי שאני רוצה שהוא יזוז. האם הוכחה שאתה גרמת לזה לקרות? איך אתה יכול לדעת שאתה גרמת לזה לקרות? אולי הוא הזיז לך את היד, אולי אתה זז לתן בפני עצמך והוא זז בפני עצמו ובמקרה זה... אולי יכול להיות שאם היית אומר לא רוצה לזוז, לא יכולת להזיז את היד, היית צריך להזיז את היד ככה. אם הוא היה מחליט לא רוצה לזוז, אתה לא יכול להזיז. או שהוא היה נשבר, נגיד. יש נגיד מצבים שהקיר לא רוצה לזוז, ואתה אומר לו זוז, אז הוא אומר לא, לא זז. אתה צריך לשבור, או שהוא ישבור לך את היד, או שאתה תשבור אותו, אבל הוא אומר לך אני לא זז. ויש מצבים שהוא אומר טוב, אין בעיה, אני זז, ואז הוא נופל נגיד. טוב, בקיצור, בואו נחזור על זה עוד פעם. ככה, השכל מבדיל בין יש לאין, זאת אומרת שהשכל מבדיל בין מהות לצורה, כי המהות היא אין, הצורה היא יש. מה שישנו זה צורות, מה שהמהות של הכל איננו נחשב. עכשיו, מהצד שיש הבדל בין מהות לצורה, מהצד הזה, מהיבט מסוים, אפשר להוכיח שאין לך בחירה חופשית, כי... יש משהו שמהווה אותך, אם משהו מהווה אותך אז אתה כמו בובה כזאת, זה כמו להגיד, האם לבובה, נגיד שאתה לוקח כפפה, בובה כזאת, הבובה עושה משהו, האם הבובה עשתה את זה? האם הבובה עשתה את זה? אז מהיבט מסוים, לא, הבובה לא עשתה את זה. מה שהפעיל את הבובה, הוא עשה את זה, מהיבט מסוים, כן, הבובה עשתה את זה, כי אתה לא היית הבובה. כי זה לא אתה עשית את זה, מהיבט מסוים, כן, הבובה עשתה את זה, אם לא, אם, הרי מה, אתה עשית את זה? אז איפה הייתה הבובה? אתה לא הבובה, אז אם אתה לא הבובה, אז הבובה עשתה את זה. ואיך רוצים מהפרדוקס הזה, שאין הבדל בין יש להן. אם שואלים את האמת, רגע, אבל מה האמת? האם באמת יש הבדל בין יש להן? האם יש הבדל במהות לצורה? אז נכון שהשכל מבדיל בין מה שישנו למה שאיננו, שזה אומר השכל מבדיל בין האין סוף לצמצום, אבל זה לא מחויב. מה נוצאים מהלופ הזה? אז מה המסקנה בסוף? עכשיו, מה שאמרתי זה נשמע מאוד הגיוני, אבל עדיין לא חווית את זה. את יודעת. אם תעמיקי עמוק עמוק, מה זה בחירה חופשית? במה תלוי בחירה חופשית? מה זו בחירה חופשית? מה הכוונה של בחירה חופשית? מה המשמעות של בחירה חופשית? בסוף תגיעי למסקנה שאין הבדל בכלל אם יש בחירה חופשית או אין בחירה חופשית. שאלה קטנה לזה. למה אתה אומר שהאין, שהמהות היא אין? זה שהצורה יש, אני יכול לקלוט את זה? כי המהות היא חסרת כל צורה. אז מה שאין לו שום צורה, הוא לא קיים. זה העניין של הגדרה. אם המהות היא צורה, אז היא לא המהות. ואם אין לה שום צורה, ואין לה שום הגדרה, ואין אפשרות להבין אותה, ואין אפשרות לתפוס מה, אז אומרים שהיא כלום. זאת אומרת, הכלום הזה, הוא מהווה את הכל. לא הבנתי מה זה החלל הפנוי.
חלל פנוי זה הפרדוקס של הבחירה. חלל פנוי זה פרדוקס, זה פרדוקס הבריאה, סליחה. כי כדי שיהיה משהו קיים, צריך שיהיה משהו שהוא למציאות. כדי שיהיה משהו קיים בתוך המציאות, לשם כך צריך שיהיה משהו שהוא למציאות. זה פרדוקס, כי זה לא יכול להיות. כי מבית מסוים לא יכול להיות משהו שיהיה קיים בלי שהמציאות תקיים אותו. מבית אחר, אם המציאות תקיים את הכל ולא יהיה מקום שאין בו שלא יהיה מקום בזמן שאין במציאות, אז גם לא יהיה שום דבר. עכשיו כאילו שהמציאות תמלא את הכל, אבל שיהיה משהו שהיא תגיד, טוב טוב, זה לא אני, זה אתה, תהיה עצמאי. אתה הבנת? כן, יש לי שאלה משם. מה אתה הבנת? ואז זה נפטר באין הבדל בין יש לאין. אם היית מבין שאין הבדל בין יש לאין, לא הייתה שאלה. אם אפשר לך נקודה אחת, אם אנחנו אומרים שהתורה מקיימת את עצמה, כן? על הצד הזה אנחנו רוצים, טוענים שיש בחירה לצורה, נכון? על קיומה. רק על קיומה? כן, תראה, כי אלה אם כן תגיד שהיא מהווה דברים נוספים. שום דבר לא מהווה אותה והיא מהווה נוספים. אבל האחר זה כבר המהות. מהווה את המהות? אז היא המהות של המציאות? התרכז, יש פה בעיה בסיפור של בחירה חופשית, יש פה עוד בעיה, מה הבעיה? אם תגיד שאני קיים תמיד, אז אם אתה קיים תמיד, אז כל דבר קיים תמיד. אם אתה, תראה, זה או שהמהות מהווה אותך, אז במילה אין לך בחירה, או שאתה מהווה את עצמך, אבל אז במילה גם אין לך בחירה, למה גם אין לך בחירה, אין לך בחירה על משהו אחר? כי אם המציאות לא מחליטה לך, אז אתה לא מחליט למשהו אחר. כי משהו אחר זה המציאות. לא, משהו אחר זה משהו שהוא... לא, צורה אחרת. כן, צורה אחרת כבר תלויה בעצמה, כאילו. אם המציאות לא מחיה אותי, אז אני לא מחיה את העת. אם המציאות לא ממלאת אותי, אז אני לא... כמו שאתה אומר, לא, המציאות לא ממלאת אותי, אז גם אתה לא ממלא את העת. אז העת לא תלוי בך. לא, אבל עצם הקיום יכול להיות, עצם הקיום. כן, אבל אז אתה יכול להגיד, אבל יש לי בחירה על הקיום שלי. כן. מה זה בחירה? אז מה זה בחירה בעצם? מה זה להגיד, יש לי בחירה על הקיום? זה בעצם להגיד, קיומי תלוי בי. אוקיי, גם משהו, גם לבחור אם להיות קיים או לא זה גם משהו. למרות שבבית מסוים, אם אתה חייב להיות קיים, האם אתה חייב להיות קיים? לא יודע. כי האם אתה יכול לא להיות קיים? אם אתה יכול לא להיות, רק צורה יכולה להיות לא קיימת. כי אם אתה חייב להיות קיים... רגע, אז לא רואים מכאן שיש הטעיה ברורה לצד שאומר שאין בחירה. כי גם כשאנחנו אומרים שיש צורה... לא, לא. רגע שנייה, אני רוצה להסביר למה. אני אביא את התאי ההפוכה, לא? כי גם על הצד שאנחנו אומרים שהצורה מהווה את עצמה, לכל היותר הגענו לכך שהיא בוחרת את הקיומה, אבל לא יותר. לא נכון. כאילו, בחירה מאוד מוגבלת. קודם כל זה לא מוגבלת, זה בחירה הכי חשובה. תראה, מה שאתה לא מבין, זה שיש פה עוד בעיה נוספת. כי גם להגיד המהות מחיה את הכל, גם זה בעיה. למה זה בעיה? כי המהות היא גם צורה בסופו של דבר. גם להגיד המהות מחיה את הכל, אתה יודע, בוא נוכיח לך שאין לך בחירה, כי המהות מחיה את הכל. אז זה מטופש, כי המהות היא גם צורה, ומה מחיה את המהות? מה שהוא אמר, הצורות בכלל מחיות את המהות. אז בכלל הפוך, אני בכלל גורם לכך שאלוהים יהיה קיים. זה לא שהוא גורם לי להיות קיים, זה אני גורם לא להיות קיים, כי אלוהים הוא סך כל הדברים, נכון? אז אם אלוהים הוא סך כל הדברים באותו מקום, באותו זמן, זאת אומרת שבאמת מסוים, מה מחיה את אלוהים? הצורות. אז לאלוהים אין לי תראין כוח נוסף, לאלוהים הוא אין לו יותר כוח מהצורות, כי הצורות בכלל מחיות אותו. אם המציאות היא סך כל הדברים שקיימים בה, ללא הגדרה, של מקום וזמן, זה אומר שבעצם הצורות מחיות את המהות. אז למהות אין כוח נוסף על הצורות. כאילו שלמציאות אין משמעות בלי הצורות. אין לה קיום בלי הצורות. היא סך כל הצורות, זאת אומרת שאם לא הצורות גם למהות. תראה, גם להגיד, תבין מה הבעיה. אין מציאה של הבחירות. מהות זה ידר צורה שהיא צורה בעיה. צורה מסוימת לא מהווה את המציאות. כלל הצורות. תראה. כלל הצורות זה כבר עוד פעם מהמהות עצמה. תראה, כדי להגדיר, תראה, כדי להגיד, תראה, אם אתה עושה פעולה, ואתה אומר, אין לי בחירה, מה אתה בעצם מתכוון לומר? לא אני גרמתי לזה לקרות, או משהו גרם לי שנגרום לזה לקרות? זאת אומרת, אין בחירה. למה אין בחירה? כי לא אני הפעלתי את עצמי,
או כי לא אני גרמתי לזה לקרות. בדרך כלל הוא... יש ככה ויש ככה. אוקיי. נגיד שאתה אומר, לא אני גרמתי לזה לקרות, סליחה, נגיד, אתה יכול להגיד, תראה, מהיבט מסוים אחר,